כאן לתערוכת צילומים מיוחדת במוזיאון הפתוח בתל חי. צילום קראי הנפש היא תערוכה שמציגה עבודות של אנשים המתמודדים עם מחלות נפשיות. המצלמה שמצליחה לא פעם להקפיא רגעים, הצליחה בפרויקט הזה דווקא לפתוח גשר בין העולם המורכב והרגשי של המשתקמים לעולם המורכב לא פחות של המבקרים בתערוכה. הנה הכתבה של ליאת לוי כהן. את הסד איך הוא מתהווה ככה. קורס צילום דיגיטלי במוזיאון הפתוח לצילום בתל חי אולי לא היה מביא אותנו לצלם כתבה בנושא, אבל שילוב של פגועי נפש עם האוכלוסייה הנורמטיבית בסדנה שכזו, זהו בהחלט פרויקט חשוב שאינו מובן מאליו. הרעיון הוא בעצם לקחת אנשים שהם מתמודדים עם מחלות נפשיות, אנשים שהם רגילים, וביחד המפגש מאפשר פתאום, ואני יושב, אתה רואה, וואלה, הוא כמו אח שלי, הוא כמו בן דוד שלי, אנחנו לא כך שונים בעצם. כל אחד מאיתנו יש לו קצת חריגות, כל אחד מאיתנו יש לו קשיים, וכל אחד מאיתנו מוצא את הדרכים להתמודד. בסוף השבוע שעבר נפתחה תערוכה בה הוצגו עבודות הסיום של משתתפי הקורס, שבפעם הראשונה חשפו את צילומיהם האישיים בפני הקהל הרחב. אני בחרתי לצלם, בקיבוץ שלי יש בתים שהיו מתחילת הקיבוץ. אני החלטתי שאני רוצה להנציח את זה לפני שיהרסו אותם ויבנו מחדש, כי יש הרבה אסתטיקה גם דברים שהם נהרסים. החוויה שלי זה חוויה, אפשר לומר חוויה מתקנת. להגיע למקום של חוסר מודעות, למה זה פגוע נפש, ממש להיכנס לקשר מסוים עם אנשים, להיות איתם אחד על אחד, זה משהו שלפני כן לא יצא לי. אני מאוד שמחה על ההזדמנות הזאת, כי זה בעצם, כמו שעמודת אנוש רוצה לעשות, לשבור את הסטיגמה, מבחינתי בהחלט נשברה סטיגמה. ליאור, משתקם הנעזר בעמודת אנוש, מעיד על התרומה שיש לקורסים ופרויקטים דומים, מחזקים את פגועי הנפש וחושפים את הכוחות והיכולות החבויים בהם. אני ממליץ למשתקמים כל דבר שיוציא אותם מהבית, כל דבר שיאפשר להם להתחבר לחברה, להוציא את עצמם מהפרם, מהלך החשיבה של הבית חולים, שהם שם מטפחים את התחושה שאתה חולה, מטפחים את החולה ששונה, מטפחים את הבושה שלך. אני מאמין שכל אדם יש עתיד, כל אדם יכול להשתקם, כל אדם יכול לצאת ולהחלים גם עם מחלת נפש, ושאני עושה תהליכים מאוד מאוד רציניים בזה. אני אשמח בשמחה לעזור, לתת יד תומכת לכל אדם שרוצה באמת להחלים.